היצורים החיים הם בעצם חלק ממארג המזון. כל יצור אוכל את מי שנמצא בחוליה שלפניו. בתחתית הפירמידה נמצאים בדרך כלל הצמחים, שהם עושים פוטוסינתזה ומייצרים לעצמם את המזון. הצמחים הטורפים הם בעלי מערכת הזנה כפולה. הם גם מכינים לעצמם את המזון בתהליך הפוטוסינתזה, וגם טורפים. אז למה הוא צריך לטרוף? שאלה טובה, רומי. הצמחים האלה מקורם ביערות הגשם, יערות טרופים שבהם יש הרבה הרבה גשם. במקרה הזה מתחילה להיות תחרות על האור, וגם הקרקע נהיה דלה במינרלים ובחנקן. הצמחים האלה יודעים להשיג תוספות מזון, ומזון בכלל, על ידי חרקים שהם טורפים. אז איך הוא טורף? כל צמח טורף בדרך שלו. יש לנו מלכודות שהן מלכודות דבק, כמו התללית והחמאית שנמצאת כאן לפנינו. יש מלכודות שהן מלכודות לכידה או מלכודות מחל, כמו למשל הקדנית, ומלכודות של סגירה אקטיבית, כמו הדיונאה שנמצאת כאן. בואו נסתכל רגע מקרוב על הדיונאה. לדיונאה יש שתי אונות שמדמות לנו כמו פה של בן אדם. לפה הזה יש שיניים, והוא נסגר כאשר אנחנו לוחצים על שלוש השערות שנמצאות כאן מבפנים. שלוש השערות האלה הן בדרך כלל נמצאות במרכז של בלוטות עיכול. בלוטות העיכול הן בצבע אדום והן מושכות את החרקים לתוך הצמח. ברגע שמגיע החרק, הוא לוחץ על שלושה מתגים ובכך מעביר זרם חשמלי שעובר לכל חלקי הצמח ומשדר לו שהוא צריך להיסגר. כשהחרק מנסה לצאת החוצה, הוא מפרפר ונע במקום וגורם לשפתיים האלה להתהדק אף יותר. אחרי שהצמח הפריש מיצי עיכול והכניס לתוך הגוף שלו את כל מה שהוא צריך, הוא נפתח בחזרה וכל התוצרים שהוא לא צריך עפים ברוח. לאחרונה גילו חוקרים מאוניברסיטת פינוקיו שבשלב הבא של האבולוציה הצמחים הטורפים יהפכו להיות טבעונים, ואז הם יצטרכו לקחת ב-12.